המגפה שהייתה כאן לפני הקורונה, מגפה שהוחמרה בגלל הקורונה. מאיה וישניאק, רק בת 22, נרצחה השבוע בידי בן זוגה. מאיה, הקורבן ה-11 השנה של אלימות במשפחה. נינה טייב בטור מיוחד מבקשת לזעוק את קולות הנשים שכבר לא יכולות לדבר. מאיה וישניאק, רק בת 22, נרצחה השבוע בידי בן זוגה. מאיה היא הקורבן ה-11 של אלימות בתוך המשפחה בשנה האחרונה. המחשבה על הרגעים האחרונים של מאיה ושל נשים אחרות שנרצחו, 20 בכל שנה, מעבירה בחלחלה וזעזוע עמוק. המגפה החברתית הקשה הזו הכתה הרבה לפני הקורונה ותמשיך גם הרבה אחרי. אנחנו לא יכולים לשבת ולשתוק. זו יכולה להיות אחותך, הבת שלך, החברה הכי טובה שלך. אני כאן כדי לדבר את הקולות של הנשים שכבר לא יכולות לדבר יותר. אני כאן כדי לדבר את קולות הנשים ששומעות אותי עכשיו, ישובות בביתן, ומפחדות להוציא הגה מהפה, כי איך יספרו כזה דבר נורא ולמי? בשביל כל אותן נשים שחוות אלימות במשפחה ושותקות. אני כאן כדי לפנות לשר הרווחה, לשר החינוך, והממשלה החדשה היקרה. הפשעים הנתעבים הללו מקורם בחינוך מגיל הינקות, יותר נכון מחוסר חינוך. ללמוד היסטוריה ואנגלית ומתמטיקה זה חשוב, אבל האם יש דבר יותר חשוב מדרך ארץ? יחס לזולת ואהבת לרעך כמוך. מישהו חשב ללמד ילדים בבית הספר איך להתייחס לאישה, איך להגן עליה? ללמד ילדים כשהם עוד צעירים מה אסור ומה מותר ומה זה יחס אוהב ומכבד, שם הכל מתחיל. לכל ילדה, נערה, אישה, יש זכות להגן על עצמה. לא לכולם יש את הכוח. החלום שלי שבמדינת ישראל העונש לאלימות בתוך המשפחה יהיה כל כך כבד, עד שאף אחד לא יעיז להרים יותר יד על אף אישה, לעולם. החלום שלי שיהיה מענה אמיתי לכל אותן נשים שחושבות שאין אף אחד בצד השני. סיוע כספי מהמדינה, לטווח ארוך, סיוע נפשי כדי לתת להן כוח לקום ולעזוב עם הילדים. הרבה הרבה לפני שיהיה עוד מקרה נורא שבו כתוב הכתובת הייתה על הקיר. מאיה וישניאק, זכרונה לברכה, שהייתה ציירת מחוננת, כבר לא תצייר יותר. מאיה, שהייתה סטודנטית בתוכנית למצטיינים, כבר לא תסיים את התואר. מאיה, שראתה תמיד את העולם במשקפיים ורודים, כפי שסיפרו הוריה, כבר לא תראה אותו יותר. יש לי חלום שמאיה תהיה הקורבן האחרון.